אבל נראה את ה... אני יודע מה... 1, 2, 3, 4.5 קילומטר שיש לנו למסלול, בסדר? אז אנחנו נגוון היום מאוד בצבעים. אנחנו בעצם הגענו מצפון, מכביש הגבול, נכנסנו כאן בדרך הפר הזאת, ואנחנו בחניון הלילה של הקניון האדום. אני אסובב אז כולם יראו. מה שאנחנו נעשה זה מסלול שמתחיל בסימון אדום. הסימון הזה עולה משם והולך קצת על הגבעות בצורה די שטוחה, לא עליות וירידות גדולות, ויורד אל שביל שחור שהולך לאורך נחל שנקרא נחל שני דרומי. שם נפגוש את הריולית שראינו, השחור הגדול הזה בערים, נפגוש אותו שם גם בוואדי, ושם גם יהיו פינות חמד לשירותים למי שלא מצא כאן. קיבלנו נזיפה. קצת יותר מחצי קילומטר. שזה לא יפה שיש פה ילדים קטנים. מה, לעשות? נזיפה. מה זאת אומרת, הם לא עושים את זה? אז שאלתי, אולי היו צריכים לשער שם עד ש... בכל אופן, עם השביל השחור אנחנו נרד בנחל שני דרומי. בדרך מחכה לנו מפל יפה, שאנחנו נעקוף אותו, והליכה, נראה ונעקוף, אנחנו לא נצנח בו, בוא נגיד ככה, ואנחנו נלך בתוך קטע קניוני של אבן חול יפה, ואז נתחבר עם נחל שני, עם השביל השחור, שני דרומי, לנחל שני העיקרי, בוא נגיד ככה, שהוא מסומן בירוק. אנחנו ניפגש איתו, ואז נעלה בו, זה עלייה מאוד מתונה כמו שאתם תראו, היא לא כל כך מורגשת, עד שנגיע לקניון האדום. בקניון האדום יש קצת עליות בסולמות וככה במפלונים קטנים, משהו אתגרי אבל בקטנה, נחמד. ואחרי שנעלה ממנו אז נמשיך בעלייה מאוד מתונה עד שנבוא בעצם חזרה לקניון מפה. אנחנו עושים בעצם מעגל גדול של 4.5 קילומטר. אני מאמין שעד שנהיה שם כבר רוב הילדים לא יהיו שם. אנחנו מהבחינה הזאת טובים בזמן. ילדים בדרך כלל נמצאים פה בסוף הצהריים, אנחנו נהיה שם אחר הצהריים. כשאנחנו עושים כאן עלייה קטנה, אתם רואים את זאת הקרובה, כדי להגיע למישור שבראש הגבעה, אז אתם יכולים להסתכל אחורה, לראות יפה גם את הרי נשף מצד ימין וגם את הר שני, הר הגבוה בהרי אילת מאחורה. כשאנחנו נגיע לחנייה הבאה אני אספר עליו סיפור קטן. אז זהו, אנחנו מתחילים ללכת, אני ראשון. כמעט כל הצירה שאנחנו נעשה תהיה גם הצירה של הסבר וגם איזשהו סיפור קטן שקרה כאן. אוקיי, יש הרבה סיפורים שקרה פה, אנחנו היום נספר שניים. אחד יסופר עכשיו והשני יסופר בהמשכים בשלוש תחנות הבאות. אז אנחנו עכשיו ירדנו לנחל שני הדרומי, אוקיי? וירדנו לתוך סלע מרשים. תראו את הסלע הכהה הזה, סלע שלא מוצאים כמוהו בשום מקום אחר בארץ. הסלע הזה נקרא ריולית, והוא בעצם סלע יסוד. איך אנחנו יודעים לזהות סלע יסוד מסלעי משקע כמו שראינו קודם? מה ההבדל ביניהם במבט עין? לא משוחה. אין שכבות. אין שכבות, בדיוק. אתם רואים? זה פשוט גוש. זה מה שזה. אין לו שום שיחוב. עכשיו, יש לפעמים קורה שדווקא סלע יסוד כן יכול להיראות משוחב. מתי זה קורה? כשיש לנו קילוח בזלת, הוא יוצר שכבה. אחרי זה עוד קילוח בזלת, הוא יוצר עוד שכבה. אבל אם תסתכלו לעומק על השכבות האלה, לא תראו בתוכן שיחוב, אוקיי? בתוך שכבות של גיר, שכבות אחרות, אפשר בדרך כלל גם למצוא שיחוב עדין יותר, תוך שכבתי. בקיצור, אז זה סלע מגמטי. והגיל שלו בטח יפתיע אתכם. אנחנו רגילים מהצפון והמרכז לדבר במונחים של עד 100 מיליון שנה, 110 מיליון שנה מקסימום. בחרמון זה 140 מיליון שנה, במכתש רמון זה 250 מיליון שנה. והנה הצוציק הזה, 570 מיליון שנה. אוקיי? יש לנו
מה? גם יכול להיות. פלוס מינוס. אמרנו, אמרת. פלוס מינוס. אוקיי, תוכיח לנו. זה מהפרקמפוס. זה מהפרקמפוס. בקיצור, אוקיי, אני רק אגיד על זה מילה, אני לא אסביר את זה לעומק, אבל יש דבר שנקרא איזוטופים רדיואקטיביים. אז בסלעים מגמטיים יש איזוטופים כאלה שמתפרקים והופכים למשהו אחר. אנחנו יודעים את זמן מחצית החיים שלהם, אנחנו יודעים למדוד כמה נשאר בחומר מאיזוטופ המוצא וכמה נשאר מאיזוטופ הבת שאליו הוא התפרק, ואז אנחנו יכולים להגיד בדיוק מתי הסלע הזה נוצר. אוקיי? אפשר לראות? מה שכן, תכף אני אעביר אותו כדי שתראו משהו שאני רוצה להראות בו, אבל אנחנו מדברים פה על סדרי גודל הרבה יותר משמעותיים של שנים שלנו כבר קשה לתפוס אותם, ואנחנו גם מדברים על תהליכים שלא קיימים היום בשטח מדינת ישראל. תהליכים שכדי לדמיין אותם אנחנו צריכים ללכת למקומות אחרים בעולם. אנחנו מדברים פה על התנגשות יבשות שיצרה רכס אדיר והתפרצויות מגמטיות, כל מיני דברים כאלה. אנחנו מדברים בעצם בתקופה שבין 900 מיליון ל-570 מיליון שנה, פחות או יותר, זו תקופה של התנגשות אדירה פה, הלחמה של שני לוחות שיצרו ביחד חלק מהלוח של אפריקה. או את החלק שאולי שמעתם את השם הזה, קוראים לו השילד הערב-אונובי, או המסיב הערב-אונובי, אולי שמעתם את השם הזה. ואילת, סיני, דרום ירדן, כל האזורים האלה היו אז במוקד העניין. ובעצם מה קרה? שתי יבשות מתנגשות, אז מה קורה בדרך כלל? אני מאוד מפשט את זה, זה כמובן תהליך יותר מורכב, אבל בשלב הראשון בדרך כלל אחת שוקעת מתחת לשנייה, ואז היא מותכת ומתפרצת דרכה. היא יורדת לעומק, גם יש עליה לחץ, גם יש חום בעומק, אז הסלע מותח ומתפרץ דרך הסדקים שנוצרו ביבשת השנייה. בשלב מאוחר יותר, ככה נוצרו כל הסלעים המגמטיים האלה. בשלב השני, כבר מתנגשים כאלה גושים, שבעצם אחד לא מצליח לשקוע מתחת לשני, ואז בעצם יש התרוממות הדדית, כשאחד מתרומם יותר גבוה מהשני, וככה בעצם נוצר רכס אדיר, כמו הימלאיה היום. אז אתם יכולים לדמיין את התהליך הזה של יצירת רכס, שכנראה הגיע לגובה של 8-9 קילומטר פה, בערי אילת, ובמהלך כל ההתנגשות הזאת יש לנו התפרצות של מגמה מהתחתית, מהחלקים של הלוח ששקעו. עכשיו, התפרצות מגמטית יכולה ליצור שני סוגים מרכזיים של סלעים. אני לא מדבר עכשיו על שמות, בזלת, גרנית. אני מדבר על שתי קבוצות. אופציה אחת זה שזה יתפרץ אבל לא יצליח להגיע עד למעלה, עד לפני השטח. ואז זה יתקרר במעמקי האדמה. זה יתפרץ קצת למעלה, אבל זה לא הגיע עד למעלה, ממש למעלה. ואז זה מתקרר לאט לאט, כי הסלע מסביב, אם זה בעומק, לא יודע מה, 7-8 קילומטר מתחת לפני השטח, סלע מאוד חם שם, גם סלע הסביבה. ואז המגמה מתקררת לאט לאט לאט, ונוצר לנו סלע, שבגלל שהוא נוצר במעמקי האדמה, קוראים לו על שם פלוטו, אל השאול, סלע פלוטוני, אוקיי? או סלע תהום בעברית. הסלע הזה יתאפיין בכבישים גדולים. למה בכבישים גדולים? כי מה שקורה זה שבעצם, תחשבו, המגמה הייתה בטמפרטורה של, לא יודע מה, 1900 מעלות. סתם אני נותן לדוגמה. היא מתחילה להתקרר לאט לאט. וכל פעם, לאורך אלפי, עשרות אלפי, מיליוני שנים, היא יורדת בטמפרטורה, ומגיעה בסוף לטמפרטורה של 1200 מעלות. המגמה היא מרק של כל מיני מינרלים. ובטמפרטורה של 1200 מעלות, המינרל הראשון, זה שטמפרטורת ההתכה שלו הכי גבוהה, הוא הראשון להתקרר. ואז הוא יוצא מתוך המרק של המגמה ויוצר את הכבישים שלו. זה תהליך מאוד איטי, אז הכבישים שנוצרים הם יפים וגדולים. אז זה מתחיל עם מינרלים שלא משנה, קוראים להם פירוקסן ואמפיבול, זה ממשיך אחרי זה לכל מיני מינרלים שקוראים להם מיקות, אחרי זה מינרל שקוראים לו פלגיוקלז ואורטוקלז, ובסוף קוורץ. כל המינרלים האלה נמצאים במגמה, והרבה פעמים גם מינרלים אחרים, ונוצר, קוראים לדבר הזה גיבוש מפריט, כי הוא מפריט, כל אחד הופך להיות פרט נפרד. הייתי קורא לו גם גיבוש מפריד אולי, גם שמתאים. ומה שנוצר לנו זה סלעים כמו הגרנית, סלעים שמסתכל ואתה רואה גביש של קוורץ בפנים, וגביש ורוד, וגביש שחור, וכל מיני גבישים בכל מיני צבעים, כל אחד של מינרל אחר. לעומת זאת, יכול להיות מצב שהמגמה תתפרץ, תגיע עד למעלה. מה יקרה לה אז? קררות מהירה.
התקררות מהירה לא תאפשר את הגיבוש המפריט הזה, ומה שייווצר זה מסה אחת של סלע שאין לה כבישים בולטים, או הכבישים שלה מאוד קטנים, וכל המינרלים מעורבבים בכולם פחות או יותר. זה נקרא סלע וולקני, שם וולקן, אל האל הרומי של הרי הגש, זה שישב מתחת לאתנה עם ה... או הווזוב, אני לא יודע, תלוי את מי אתם שואלים, עם ה... עם ה... בדיוק, עם הפטיש והמפוח וכל הדברים, עם הנפחייה שלו שם. בקיצור, אז הסלעים האלה, אתם תסתכלו ואתם תראו מסה. כלומר, לא תוכלו להבדיל בין גבישים. אז הנה אנחנו מסתכלים על הסלע הזה. נותן פה, נותן לך להסתכל על זה. מה אתה רואה כאן? יש גבישים. אוקיי. יש גבישים, אבל שימו לב שהגבישים הם מאוד קטנים. יש קצת גבישים לבנים, קצת גבישים שחורים, והשאר הוא מה שנקרא מטריקס אדום. כלומר, כאילו מסה אדומה. מה בעצם קרה כאן? למה יש לנו כאילו מאפיינים מסוימים של סלע וולקני ומאפיינים אחרים של סלע מגמטי, של סלע פלוטוני? אתם יכולים להעביר ביניכם ולראות את זה. מה, מה? אוקיי, יפה. הסלע הזה התחיל להתגבש, הוא פרץ בהתחלה רק חצי דרך, התחיל להתגבש בצורה פלוטונית, ואחרי שהתקררו הראשונים, לראשונים קוראים אמפיבול, פירוקסן ופלגיוקלז, הם יוצרים את הכבישים הלבנים והשחורים, אחרי שהם התקררו, פתאום הוא עבר איזו התפרצות נוספת, יצא על פני השטח, כנראה דרך הר געש ממש, ויצר את כל הדבר הזה. אז זה סלע וולקני, אבל עם כבישים מסוימים שהם כבישים פלוטונים, קוראים למופע הזה, קוראים לדבר הזה סלע פורפירי, ככה קוראים לו. כי הגרנית פורפיר שחצבו פעם בדרום סודן, בצפון סודן, והביאו אותו כדי לעשות את העמודים של קיסריה וכל מיני דברים כאלה, יש לו בדיוק את המבנה הזה. אז אנחנו רואים כאן ממש סלע שהוא חצי וולקני וחצי פלוטוני. עבר חצי מההתקררות ככה וחצי מההתקררות ככה. אוקיי, עכשיו התרומם כאן, אחרי הכל, רכס של 8-9 קילומטר. איפה הוא היום? לאן הוא הלך? שטף, אירוזיה. בגיאולוגיה אומרים, מי שמרים את הראש חוטף. בסדר? עלית גבוה. עכשיו, כל עוד הטקטוניקה, כל עוד הפעילות של ההתרוממות הייתה מספיק מהירה, אז לא משנה כמה בליה הייתה עליו, הוא המשיך להתרומם. זה מה שקורה בהימלאיה של היום, האברסט ממשיך להתרומם. אבל עוד כמה מיליוני שנים, האברסט יפסיק להתרומם, זה ייקח כנראה עוד 20-25 מיליון שנה, הימלאיה, זה יעצר, הגושים יעצרו ויפסיקו להתנגש אחד בשני, ואז תנו לזה 2-3 מיליון שנה, והכל יתכסח. המים לוקחים את החומר מהמקום הגבוה למקום הנמוך, מה העניינים? לוקחים את החומר מהמקום הגבוה למקום הנמוך, ולאט לאט והיה יעקב למישור. מיישרים את זה ויוצרים דבר שנקרא מישור גידוע. אין מה לעשות, זה מפגשים מרגשים. זה דן אופן. אתם אמורים לפגוש אותו באחד מהימים? כן. הצליח לכם. אז זהו, אז בעצם הרכס הזה כוסח. ואחרי שהוא כוסח, התחילה שקיעה על המישור הגדול. מה קורה כשיש מישור? מתחילה שקיעה של סלעי משקע. אז הקומה הראשונה, להרי אלת יש שלוש קומות, אתם תראו את זה יפה בחלק מהימים. הקומה הראשונה היא הקומה המגמטית, שלפני 500 ומשהו מיליון שנה. הקומה השנייה, זה תקופה של יבשה, אבל על המישורים הגדולים האלה זרמו נחלים והשקיעו אבן חול. אנחנו נפגוש את האבן חול הזאת היום. היא יוצרת את הקומה השנייה, מבערך 500 מיליון שנה עד 150 מיליון שנה. צוחקים אליי. אנחנו יהודה אלו. חבר'ה, כיתה א' תמיד נותנים להם את המדריכים הכי טובים. אין עליו, חבר'ה. אולי נשאר לך. את הבדיחות שלו אנחנו כבר מכירים. חבר'ה, תהנו. כן, חכה, הוא כל פעם מתדלק באספקה חדשה של בדיחה. הקיצר, הקומה השנייה היא קומת אבני החול. אפשר לזכור את זה כשחור, אדום. והקומה השלישית היא הקומה הלבנה, לא בדיוק לבנה, אבל חומה בהירה. קומה שראינו עד עכשיו, הגיר. לפני 100 וקצת מיליון שנה היה מציף פה, ובמשך 70 מיליון שנה השקיע פה גיר וכל מיני סלעים אחרים, ובעצם יש לנו, הרי אלת, אם אנחנו נפרוס אותם, כמו איזה עוגה, אנחנו נראה שהם עוגה של שלוש שכבות.
שוקולד, רוטב טוט וקצפת לצורך העניין, אוקיי? אבל עכשיו אתם הולכים לראות דבר מוזר. אנחנו נלך עוד 50 מטר או 100 מטר, ובבת אחת ייגמר השחור ויתחיל הלבן. כבר רואים שזה מציץ לנו. איך יכול להיות שסלע בין 570 מיליון שנה עומד מול סלע בין נגיד 100 מיליון שנה? איך זה קורה? אבל איך זה קשה? אבל הרי הסלע הגיר מלפני 100 מיליון שנה שקע מעליו בכלל, הרבה מעליו, עוד היה ביניהם הפרש של כמה מאות מטרים של אבן חול. הייתה תזוזה טקטונית. אוקיי. אז באמת בקע ים המלח או השבר הסורי האפריקאי עשה כאן בלגן מחודש, הרים והוריד דברים. אם אנחנו רואים שחור בין 570 מיליון שנה מול לבן בין 100 מיליון שנה, מי עלה ומי ירד? הלבן ירד. אוקיי. הלבן ירד והשחור עלה. כי במקור השחור היה הרבה מתחת. למעשה, אם אנחנו נלך עכשיו ללבן הזה ונקדח 1,000 מטר למטה, אנחנו נגיע לשחור. אבל איפה האדום והלבן שהיו למעלה? הוא הרים את הראש, נכון? אז הוא חטף. בסדר? אז הם כוסחו. הם פשוט כוסחו, הם היו גבוהים. אז הם הראשונים להיות מכוסחים, ונוצר לנו כאילו איזה מין חיתוך כזה שהפגיש, בסופו של דבר זה נראה לנו כאילו זה אותו ענוף, אבל זה כאילו זו אותה שכבה, אבל זה בעצם לא אותה שכבה. שני סלעים מתקופות אחרות לגמרי, עם הפרשים של כמעט 500 מיליון שנה, ניצבים אחד מול השני, אנחנו תכף נראה את זה. דבר אחרון, לפני הסיפור, פשוט שאלו אותי על זה, אז אני בכל זאת אגיד על זה איזה מילה, תראו מה הולך כאן, תראו איזה כוחים מוזרים יש כאן, כאילו הסלע הזה רך וטרוף. אתם רואים משהו כאן עיצב את הסלעים, עשה בהם מערות, עשה בהם כמה... יש לי ניחוס. כן. גזים. אתה אומר גזים של הרגמה? כיסאי גזים. ויבוע. אוקיי. תראו, אז בואו... קודם כל זה רעיון מעניין. הבעיה... כשמוצאים את מערות כאלה או מערות קצת שונות, אבל בסגנון דומה, גם בסלעים המגמטיים, גם בגיר וגם באבן החול. כלומר, זה לא קשור כנראה לגזים וולקניים. יש סלעים בנגב שחוקרים אותם ציפורים אפילו, בעלי חיים, בעלי חיים מקנינים. אוקיי, הם בדרך כלל חופרים... לא, לפני 500 מיליון שנה... לא היה פה ים, היה פה הסלעים המגמטיים, היה פה את ההתפרצויות, ולפני 500 מיליון שנה עוד לא היו לנו... הדבר הכי מפותח שהיה לנו לפני 500 מיליון שנה זה היה טרילוביטים, איזה מין סרטנים כאלה, זה הדבר היחיד שהיה. ההערכה היא שמדובר על כוחות בליה עכשוויים. אבל השאלה... לא יכול להיות שיהיו חומרים יותר רכים שפשוט יצאו החוצה, כמו עם האמוניטים. אוקיי, אז השאלה אם יש כאן הבדל בקשיות של החומר, אז מבדיקה רואים שלא. זה אותו חומר בדיוק באזורים של הכוכים ובאזורים הבולטים. אבל יש הבדלי צבעים. אז זהו, אז פעם דיברו על זה, אתם מכירים את זה אולי מהפטריה בתימנה, שדיברו על מים ועל רוח. אבל פה רוח, איך היא תעשה כוך? רוח יכולה לשייף עמוד כמו הפטריה. אבל איך רוח יכולה לשייף כוך? מים, שוב פעם, מים היינו מצפים, ייצרו חריץ. למה שהם ייצרו מין כוך כזה? איזה מין... כי היה נפילה לחומרים. הייתה התנחשות עם חומרים רכים וכל הדברים האלה, אפו, נכנסו, וזה עטף אותם, ועם הזמן זה... זהו, אז כשמסתכלים, כשחופרים קצת לעומק בתוך הכוכים האלה, רואים שזה אותו סלע בדיוק, אין הבדל. בקשיות. אבל מה שהזרם בשקע הזה. מה? ודאי שיש הבדל בצבע, כי בגלל שהכוכים האלה מוצלים, הם לא מקבלים את הפטינה, את המקרם המדברי שקורה במגע עם השמש. זה פטינה? כאן אנחנו יכולים לראות דוגמה טובה לסוג של פטינה כזה, כן. עכשיו, מה שחושבים היום זה אחד משני דברים. אין עוד תשובה. אני סתם שאלתי אתכם כדי לשמוע רעיונות. אין תשובה. אבל יש שתי תשובות כרגע שהן מובילות, נגיד ככה. אחת היא הכי מעניינת, היא מדברת על זה שיש חיידקים אנדוליטיים, חיידקים תוך סלעיים שלא ברור למה הם אוהבים דווקא את המקומות האלה ובהם הם מפרישים כל מיני חומצות שממיסות את הסלע. עכשיו החוקר שבדק את זה, אמיר יחיאלי, באמת בדק ומצא שיש ריכוזים מאוד גדולים של חיידקים כאלה בתוך הכוכים האלה. הכוכים האלה אגב נקראים טאפוני. טאפוני זה חלונות בקורסיקאית, וזה השם הגיאולוגי בשבילם. אלא שחוקר אחר עשה את הבדיקה במקום אחר,
ועשה משהו שונה מאמירי יחיאלי, הוא לא בדק רק בכוחים, אלא הוא בדק גם במקומות האחרים. הוא מצא שגם שם יש ריכוזים גדולים של חיידקים אנדוליטיים, אז זה בעייתי. הכל יכול להיות. דבר שני, מי שירצה יוכל ללכת לכוך כזה, ולקחת את האבק שיש בתחתית, לשים אותו בפה, והוא ירגיש שזה מלוח. בקיצור, יש הרבה חוקרים שטוענים שמלח הוא עושה הפעולה כאן. מקומות שמשום מה מים לא מתנקזים אליהם ורק קצת גשם יורד עליהם, אין איזו זרימה של מים, המים מתאדים מהר מאוד ונוצר מלח, והמלח הזה פשוט מפרק בעצם את הגבישים של הגבישים הקטנים. מה? כן, ודאי, גם במי גשם יש מלחים, כן. הם לא מזוקקים, יש בהם, נכון שריכוזים יותר קטנים, אבל יש בהם מלח. כן. עכשיו סיפור קטן על הר שני, שאנחנו כבר לא נראה אותו, כי מעכשיו אנחנו יורדים למטה, אז בכל זאת יש לו תפקיד בביוגרפיה שלי, נגיד ככה. הר שני הוא הנקודה הכי גבוהה בערי אילת, 894. וכשהייתי בבית ספר שדה אילת, היה מאוד מקובל שמטיילים לכל מקומות כמו מקום שנהיה בו היום, הר חזקיהו, שזה אבן גבול 82, על הגבול. או אבן גבול 89, על הגבול. אתה הולך, מטייל, נוגע באבן גבול, יש שם איזה גדר מצ'וקמקת כזאת, אתה חוזר אחורה. להר שני לא טיפסו, כי הר שני ראיתם איזה מצוק יש לו. אז לא הייתה הגדר, כן? זה היה ב-2006. קיצור, טיפסנו. החלטנו חמישה חבר'ה שאנחנו הולכים לטפס לפסגה של הר שני. תשמעו אחרי זה את הסיפור שהוא היה מקור ההשראה לטיפוס הזה. אמרנו, בוא נה, צריך להיות שם נוף מדהים, המקום הכי גבוה בערי אילת, תצפית מלמעלה על הקניון האדום. קיצור, בוקר אחד יצאנו עם הרכב של בית ספר שדה, אחד מהחבר'ה ראה את המצוק, הוא אמר, זה גדול עליי, אני נשאר ברכב, טיפסנו ארבעתנו, השעה הייתה 6 בבוקר, עולים למעלה, היינו 4 חבר'ה, שני חברים, דן וצביקה, צביקה עם תפקיד מאוד סודי וחשוב בחיל האוויר, אני ומיכל, הבת זוג שלי, אז החברה שלי. קיצור, עלינו למעלה, בקצה של ההר, אני לא יודע אם שמתם לב, יש בעצם מצוק קטן של גיר. שם מיכל אמרה, זה גדול עליי, אני נשארת פה, תאספו אותי כשאתם יורדים למטה. אנחנו עולים למעלה את המצוק הזה, מגיעים למעלה, יש איזה, אני יודע מה, 5 מטר, שזה עדיין שטח ישראל, ואז יש את אבן הגבול, ואיזה גדר נומינלית לחלוטין, סימבולית לחלוטין שנמצאת שם, ומעבר לזה מוצב המשטרה המצרי. יפה, אנחנו רואים בדיוק שהחבר'ה המצרים יוצאים מהבתים שלהם, הם התעוררו על הבוקר, אז כדי שלא נביל אותם אמרנו סלאם עליכו, אמרנו כל מיני דברים כאלה. קיצור, הם מסתכלים, הם עמומים, ממש עמומים. מתחילות צעקות, מתחילים כל מיני דברים, קוראים, נכנסים לאיזה בית, קוראים לאיזה מישהו, יוצא המפקד, עדיין בלי החולצה, בלי הכל, מסתכל, מעריך את המצב כנראה או משהו כזה, צועק להם משהו, לא הבנו, ואז כולם נכנסים ויוצאים עם קלאצ'ים. קיצור, מכוונים עלינו, אומרים לנו, מתחילים להגיד לנו בערבית, תעברו מהר אלינו, בואו מהר לכאן, תרימו ידיים ובואו מהר לכאן. אמרנו להם, אנחנו בצד הישראלי, אנחנו פנינו לשלום, לא באנו לעשות שום דבר. הם ככה מתייעצים מה לעשות, ואז 3 חבר'ה מרימים את הקלאץ' באוויר ויורים באוויר. קיצור, אנחנו אמרנו, אנחנו לא זזים מכאן. סופו של דבר, המפקד נתן הוראות וחמישה חבר'ה חצו את הגדר המצ'וקמקת הזאת שאין שום בעיה לעבור אותה, לקחו אותנו והביאו אותנו לצד השני. הושיבו אותנו שם. אחרי שכל העניין הזה נגמר, אנחנו נרגענו. בהתחלה חשבנו שעוד הולכים לראות בנו או משהו כזה, אבל ראינו שהם לא הולכים לעשות זה, אז נרגענו. מי שסיפרה לי אחר כך שהייתה מאוד מאוד מבועלת, הייתה מיכל, היא לא ראתה מה קורה. היא שמעה את זה מלמטה, הייתה בטוחה שיורים בנו. ואז פתאום, אחרי שהם לקחו אותנו, שני חבר'ה... מה? היא איתך היום? היא איתה, כן. היה משבר, אבל הוא עבר. שני חבר'ה חזרו וחצו את הגדר, עמדו על שפת המצוק, ראו אותה, ירו באוויר, וקראו לה תעלי. קיצור, היא הייתה בטוחה שאותנו כבר הרגו, ואני לא יודע מה הולכים לעשות לה. והיא הגיעה למעלה, ואז ראתה אותנו, היא סיפרה לי אחרי זה שהיא ממש נשמה לרווחה. העבירו את כולנו, הושיבו אותנו, ובעצם כיוונו אלינו נשק. בינתיים הטלפון שלי מצלצל כל הזמן, הבחור החמישי שנשאר למטה, גיא, שומע את הכל,
צלצל, רוצה לראות מה קורה, אבל לא נתנו לנו לענות לטלפון. ראינו שהוא שלח אס-אמס שהוא אומר, אם אתם לא עונים, אני קורא עכשיו לצבא. קיצור, הוא קרא לצבא, הצבא הגיע אחרי באמת זמן קצר, 20 דקות, משהו כזה. רצו לראות אותנו, אז לקחו אותי, שוב פעם חצו את הגדר לצד שלנו, עמדו בראש הצוק, הם התחילו לדבר איתי, אמרתי שאנחנו בסדר, שחטפו אותנו, ושהשתדלו לשחרר אותנו, שלא לא עברנו את הגבול. הקיצר, המזל והצרה והמזל שלנו היה שהיה איתנו הבחור הזה, צביקה, שהיה ברור שאם מגלים מה הוא עושה, אנחנו בעצמנו לא ידענו מה הוא עושה, שאם מגלים מה הוא עושה, אנחנו יכולים להישאר להרבה מאוד זמן שם בכלא המצרי, אבל מצד שני, שהקישור יעשה הכל כדי לשחרר אותנו כמה שיותר מהר. אז ידענו שזה עכשיו עניין של זמן, ושבתקווה שהם לא יצליחו לגלות. הבעיה הגדולה הייתה שהיו איתו, היה איתו מדים ודרגות. זה מה שהיה איתו, אבל של חיל האוויר. מה, עליו הוא לבש את זה או שבאיזה תרמיל? לא, זה היה בתיק שלו, זה היה בתרמיל שלו. אז אתה עולה עליו שני, לא עולה עליו. כן, בדיוק. באיזה שנה זה היה? ב-2006. קיצור, בעצם ידענו שכל מה שיאשים אותנו עכשיו הוא הכל בסדר. אנחנו דוברי אמת, לא חצינו את הגבול, חטפו אותנו. זה הייתה איזה בעלה שלהם או טעות שלהם או משהו כזה שהיה. שהדבר היחיד שאנחנו צריכים לסגור עליו זה מה עושים פה המדים של צביקה. אז כיוון שהוא היה מהאזור, מהגליל העליון, סגרנו על זה שהגרסה תהיה שהוא שוטר תנועה מצפת. זה הייתה הגרסה. לא היה קרוב לפורים, לא היה קרוב לפורים, תחפים תחפושת, משהו. לא, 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 זה היה לקראת הקיץ. הבן שלו שכח את זה, אתה מבין. נשארנו שם, ואז הגיע קצין, ופשוט שמעתי אותם מדברים עם הקצין, כאילו הם קראו לקצין, כנראה כבר לא יכלו להחזיר את הגלגל אחורה, אני לא יודע מה היה הסיפור. אבל הם פשוט שיקרו לו במצח נחושה וסיפרו איך אנחנו ניסינו לחצות את הגדר, כאילו שהגדר הזאת צריכה איזה ניסיון חצייה או משהו כזה. בקיצור, לקחו אותנו, שמו לנו מטפחות על העיניים, לקחו אותנו לאיזה מקום, חיכינו שם, לא יודע איפה זה היה, חיכינו שם איזה 4 שעות, ואז לקחו אותנו, קשרו לנו גם את הידיים מאחורה, בצורה מאוד חזקה וכואבת, ולקחו אותנו והתחלנו לנסוע נסיעה ארוכה וכבר לא ידענו לאן אנחנו מגיעים. חשבנו כבר, ומיכל הייתה היחידה שלא קשרו לה את הידיים, חסו עליה כי היא בחורה, עושים לי די פעם, היטיבה ככה את המטפחת על הראש והציצה, והיא התחילה לספר, אני רואה כאן, נדמה לי שאני רואה כבר את תעלת סואץ, התחילה להביל אותנו בקיצור. בסופו של דבר, לא ידענו את זה, אבל בסופו של דבר הביאו אותנו לאלריש, הביקור הראשון והאחרון שלי בינתיים באלריש, והורידו אותנו משם, ופשוט דחפו אותנו לתא מעצר קטן, קטן, קטן. זה היה כבר יוני, היה חם מאוד. לא נתנו לנו מים, לא נתנו לנו אוכל, עדיין היינו קשורים מאוד חזק מאחורה. ואני מתחיל ככה, אני לא ראיתי כלום, אני מתחיל לקרוא ככה, ואני פתאום מתברר לי שמיכל לא נמצאת, שרק דן וצביקה ואני נמצאים שם. קיצר, ממש נבהלתי, התחלתי ככה, זה לדפוק עם הראש על הסורגים. עד שבסוף, אחרי הרבה מאוד זמן, אני חושב, אני לא יודע כמה זמן זה היה, 20 דקות, חצי שעה, שביקשתי שיתנו לי לראות אותה, הוציאו אותי ונתנו לי לדבר איתה, לא רצו שאני ארים את המטפחת מהעיניים, אבל היא סיפרה לי שהיא הגיעה והיא הבינה שהדבר הכי טוב לעשות עכשיו יהיה לביים התעלפות, וזה מה שהיא עשתה, ומיד הביאו לה מים, הורידו לה את המטפחת מהעיניים, נתנו לה שירות, מה שנקרא, ושמו אותה בתא נפרד, אבל לא עשו לה שום דבר, נתנו לה מים ואוכל והכל. קיצר, עברו עוד כמה שעות, בסופו של דבר נתנו לנו ללכת לשירותים, נתנו לנו אוכל, הורידו לנו את הזיקונים האלה מהידיים, ואז הכניסו אותנו לחקירה, אחד-אחד, ובחקירה, החקירה הייתה בעצם עם בדואי דובר עברית. לא יודע בדיוק מי הוא היה, היה לי מטפחת על העיניים, אבל ניסו בעצם למצוא פרחות בסיפור שלנו. וכל פעם אמרו לנו, למה, אמרו לי נגיד, למה אתה משקר? חברים שלך אמרו לנו משהו אחר. בעצם ניסו לראות אם אנחנו נשברים או משהו כזה, לא יודע בדיוק. אבל חוץ מהסיפור של השוטר תנועה, כל שאר מה שאמרנו היה אמת כמובן. ואז כינסו את כולנו, את ארבעתנו, ובא אלינו איזה קצין ואמר לנו באנגלית, אוקיי, המשפט שלכם ייפתח, עד אז אתם תהיו בכלא באיסמאעיליה. שאלנו אותו, מה זה ייפתח? כמה זמן זה הולך לקחת? הוא אמר, בין 4 חודשים לחצי שנה. וואי, מקסימום. בקיצור,
בשלב הזה, שוב פעם, מיכל הייתה רבת התושייה שבינינו, הוא התחילה ליצוק עליו, אתה לא יכול לעשות דבר כזה, אני רוצה לדבר עם השגריר, וכן הלאה וכן הלאה. הסתבר שזה כנראה היה ניסיון אחרון, לא יודע מה, לשבור אותנו, שנגיד איזה משהו, לא יודע מה. בקיצור, איך שהיא צועקת עליו, הופיע מאחוריו עוד קצין, אמר, אני קצין הקישור, אשרף, ואתם עכשיו משוחררים, אתם באים איתי, ואנחנו חוצים חזרה את הגבול לישראל. בקיצור, זה היה כבר ב-5 בבוקר, בלילה, בלילה שאחרי, אחרי איזה 24 שעות. לקחו אותנו לרפיח, נתנו לנו באמת ארוחה שמתקרבת לארוחה שאכלנו פה, ובתור פיצוי, אני יודע מה, משהו כזה. ואז העבירו אותנו דרך כרם שלום, ישר לעזרות של השבק, לתחקורים, לכל מיני דברים. עכשיו התחילה אחת. צביקה בילה איזה שבועיים בכלא, אחרי עד ששחררו אותו, על מעשה פזיז. וזהו, ואותנו, אנחנו יצאנו מהעניין הזה בשלום בסופו של דבר. ואז המסקנה שלך, קחו איתכם פנסים ליתר ביטחון. עם מטפחת זה לא עוזר, פנס לא עוזר עם מטפחת. אז זהו, אז מה שאני בא להגיד הוא שהגבול הזה אומנם מתעורר לתחייה בשנים האחרונות, אבל כבר לפני זה, כבר מתחילת שנות ה-2000 והלך, התחילו כאן כל מיני אירועים. הסתבר לנו אחר כך שהיו עוד כמה אירועים בכמה חודשים שאחרי מה שקרה לנו. מסתבר שזה התחיל להיות מנהג, עד שכנראה הוציאו להם איזה עזרה או איזה משהו כזה, או איימו עליהם באיזושהי צורה, וזה הפסיק. אבל הגבול היה כל הזמן גבול כזה עם חיכוכים. עכשיו סידרו את זה בצורה כזאת שאין שום אפשרות מעבר, זה חסום טוטל. היום חוץ מהרוסיות אף אחד לא יכול לעבור. גם הם כבר לא יכולת לעבור. עד שיתחילו לחפור מנהרות. שום מכם דובר ערבית, תמיד דובר ערבית לא רע. יש פה מלחין מנגן בנה. קצת דומה לצמחים, ההתפשטות של המנגן בסלע. יש מקומות שזה יותר עדין. מה זה, מין תחב? לא, זה מנגן. פורקים של מנגן לפעמים בסלע המגנטי ומתפשטים מתוך האורך. אה, זה לא צמח. לא, זה לא צמח, זה רק נראה כמו צמח. ועברנו ישר מהשחור ללבן, כמו שאמרנו, ופה אנחנו רואים אותו יפה, תראו את שכבות הגיר כמה הן יפות, ופה אנחנו רואים שאנחנו בנקודת מגע, דיברנו את זה, זוכרים? קומה ראשונה הייתה המגמטי השחור, קומה שנייה אבן חול, קראנו לזה אדום, למרות זה יכול להיות בכל מיני צבעים, והקומה השלישית הגיר. אז אנחנו עברנו קו שבר עכשיו והגענו לקומה השלישית, אבל אנחנו ממש בתחתית של הקומה השלישית, תראו מה מתחיל פה, מתחילה פה אבן חול כבר, אתם רואים? אנחנו ממש בנקודת המעבר בין הקומה השנייה לשלישית. רואים את זה? מזהים את זה? המצוק העליון מולנו הוא גיר, ומתחתיו רואים מדרון. מדרון זה כבר מעיד שזה סלע יותר רך, אם זה היה קשה זה היה מצוק. אז רואים מדרון של סלע שרואים שהוא רך, החלק העליון שלו ורוד סגול, אחרי זה לבן, כל מיני צבעים כאלה, זה הכל אבן חול. אוקיי, אז אנחנו ממש תכף נרד אל הקומה השנייה בעצם, מהקומה השלישית לקומה השנייה. המפל עושה את זה בצורה דרמטית, ירידה של 45 מטר, זה בהחלט מפל רציני. פעם אחת יצא לי לראות אותו שוטף, וזה באמת מחזה. שנה שעברה, כולם שואלים אם שטף השנה, אם ירד גשם השנה, למה הצמחים כל כך ירוקים, אז נדבר על זה אולי קצת יותר בהמשך, אבל נאמר שהשנה
לא היה כאן שיטפון. היו כאן גשמים קטנים, שזה לא משהו שבאמת מועיל לצמחייה, זה לא מספיק. אני צריך להבהיר למה גשמים לא מספיקים פה. כביכול אנחנו יכולים להגיד 5 מילימטר או 4 מילימטר. הכי חזק שירד פה עד עכשיו ירד 4 מילימטר. זה כביכול טוב, ולצמחים מדבריים הם אמורים להיות מאוד שמחים לגשם הזה. אבל ה-4 מילימטר האלה הם לא חודרים, הם נשארים על פני השטח, ואז הם מתאדים למחורת. הממוצע השנתי פה הוא 25 מילימטר, והפוטנציאל האידוי השנתי, האידוי הפוטנציאלי, מה שנקרא, הוא 4,000 מילימטר, 4 מטר. אז גשם שלא הופך לשיטפון, ושיטפון, כמה שזורם, גם מחלחל בצורה רצינית, יש שילוב של זרימה וחלחול בתוך האפיק של הוואדי, אני מתכוון, בין החלוקים של הוואדי, אם זה לא זרימה, לא תהיה לזה שום השפעה על צמיחה בשנה הבאה. אז הצמחים עכשיו מסתמכים על מה שהיה כאן שנה שעברה. שנה שעברה, עד כמה שאני יודע לפחות, היו כאן שני שיטפונות, שהאחרון שבהם היה באירוע המטורף שהיה במאי. היה כאן שיטפונות אדירים, היו פה בערי אילת. אילת הייתה מוצפת. כן, אילת הייתה מוצפת, היו כל מיני דרכי אפר פה בערוצים שנסחפו לחלוטין, ואחרי זה היה צריך לשפץ אותן מחדש. בקיצור, זה היה שיטפון שיזכר, מה שנקרא, והוא מילא את הקרקע פה, את החלוקים של הערוצים, וביניהם עדיין נמצאים מים, ובגלל זה הצמחים פה, בלי שירד גשם של ממש השנה, מצליחים ללבלב בצורה כל כך מרשימה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו עוקפים את המפל. שימו לב, ההליכה היא בשביל צר על פי תהום, ואז יש ירידה של כמה מדפים שהם בפני עצמם גם קלים לירידה, אבל גם הם על פי תהום. ולכן כל מי שחושש או מפחד, פשוט שיצמד למישהו שמרגיש שזה רגע הגבורה שלו, הרגע ההירואי שלו. הביטחון. את חושבת שאנחנו צריכים טיפול עכשיו?
ומה, אנחנו ממשיכים בדרכנו. התיק שלך כבד, הוא מושך אותך אחורה. אני לכן מחשבת. אני הבאתי המון מים, ומחר אני לא עושה את זה. כמה מים צריך לשלוש שעות הליכה? לא יותר משניים, שלושה ליטר ואתגן. ראיתי גם שהוא מושך אותה, הוא שוקל בשם. אחד הדברים המרשימים זה לבוא בתחילת הקיץ, שזו העונה שבה הזכרים תופסים טריטוריות. יש לי פה קליטה, לא יאמן. תופסים טריטוריות, ואז יש תקופה שהזכרים שחושבים לפחות שהם דומיננטיים, צועקים. קוראים לזה שירה, חוקרים משום מה קוראים לזה שירה, אבל זה
צווחות חדות וגבוהות, ובעצם הצעקות האלה, צועקים, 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 מתקרבים אחד אל השני, ואז אם מישהו מבין שזה לא בשבילו, שהשני גדול עליו, הוא מפסיק לצעוק ומשתתק, והכל בסדר, וזז הצידה. אם לא, אם הם ממשיכים לצעוק וכל אחד חושב שהוא יכול לנצח, אז הם מתקרבים אחד אל השני, והם עומדים על סלעים גדולים, לפעמים לשפת מצוקים, ופשוט דוחפים אחד את השני. זה פשוט מראה מדהים לראות את זה. יצאנו לראות זה פעם בעין נטפים, יהיו שם ביום השלישי, יצאנו לראות את זה. דוחפים, ממש דוחפים. ואז בדרך כלל מישהו כבר מבין לפי הדחיפות של השני שהוא לא יצליח, הוא נסוג, אבל תועדו כבר מקרים שבהם הם עוברים לנשיכות חזקות, וזה יכול אפילו להגיע למוות. אבל יש כאן איזושהי הגברה הדרגתית, הסלמה בדיוק הדרגתית, שנועדה למנוע דווקא אלימות. יש כאן המון טקסיות שנועדה למנוע אלימות, שאתה מבין לפי הצעקה עוצמה, לפי הדחיפה אתה מבין מסת שרירים. אתה לא אמור להגיע למצב הזה שבו אתה תמשוך מישהו אחר עד מוות. בקיצור, זכר כזה יזכה לזווג את הנקבות במושבה, ואחר כך הם יגדלו את הגורים, והם בעל חיים ממוצא טרופי, הם מאוד מאוד רגישים לכל הנושא של קור. אז בחורף הם יוצאים רק ביום אחרי שכבר מתחמם, ובלילה הם מבלים בתוך כוכים כאלה בסלעים, ונכנסים ממש עמוק לכל מיני מערכות סדקים ושם שפני הסלע, והם ישנים שם, ויש שם ממש, כדי שלא ייכנס הקור, הם מגיעים למקומות מאוד צרים שלפעמים יש בהם בעיה של חמצן. הם פשוט מורידים צריכת חמצן במהלך הלילה, וככה מסוגלים להיות, האמת היא לא רק בלילה, גם בימים קרים, מסוגלים להיות עד שבוע בתוך מערכות צדקים כאלה, בלי לבזבז את כל החמצן. הם כמובן מורידים פעילות, מורידים מטאבוליזם, בדיוק, מורידים את הכל. מה זה? קוראים לתופעה הזו טורפור. מה זה? הם נושמים הרבה יותר לאט, קצב פעימות הלב שלהם יורד, הם לא זזים. והם בעצם מורידים את כל ה... זה נקרא BMR, Basic Metabolism Rate, את כל הקצב של כל הפעילות. זה פשוט יורד. יש בעלי חיים שמסוגלים לעשות זה, יש בעלי חיים שעושים את זה... מה זה? מי? דובים בשנת חורף, עטלפים, אבל יש בעלי חיים שמסוגלים לעשות את זה כל יום. יש בעלי חיים שעושים את זה כל יום, מורידים במהלך, אני יודע מה, קוצן זהוב, מוריד במהלך הצהריים את, את הפעילות של הגוף שלו, את המטאבוליזם, רמה נורא נמוכה, והצהריים מעלה שוב פעם, בלילה מוריד שוב פעם, בבוקר מעלה שוב פעם, ככה עושה כמה פעמים במהלך היום, מה? כמה שנים רצו, תלוי באישה שלהם. זהו, עכשיו, דבר מעניין לגבי שווני סלע, הם... באזור הזה פחות, אבל באזור של המרכז והצפון, הם בשנים האחרונות הפכו להיות הנשא המרכזי של לשמניה. שמעתם על זה? כן. שושנת יריחו. כן. יש שלושה סוגים של שושנת יריחו באזור של ישראל. אחד מועבר על ידי פסמון, מין עכבר כזה, והוא זה שנפוץ במדבר. זבוב. הכל קשור לזבובים, לקבוצה של זבובים שחיים על הפרוות של בעלי החיים האלה. אבל מה שאני אומר הוא מי הנשא של הזבובים האלה? ואצל הזבובים האלה נמצא הטפיל של הלשמניה. אבל באזור המדברי זה בעיקר פסמון. אבל כשהולכים למרכז ולצפון, יש סוג אחר של לשמניה שהנשא העיקרי שלה זה שפן סלע. ולשמחתנו, לפחות כרגע, זה רק בתחומי הרשות הפלסטינית, יש סוג אחר של לשמניה שניסה על ידי כלבים, וגילו שם עד היום איזה 300 כלבים נגועים. שאצלם יש לשמניה שהיא קטלנית. אתה יודע איך זה נקרא? אבו מאזן. איך שלא יהיה, בינתיים לפחות זה רק אצלם ולא עבר לשטחנו. זה לא מפריד בין שטחי A, B ו-C, בוא נגיד ככה. זה לא. אבל זה עוד לא עבר את... הכלבים האלה לא יצטרכו לעבור את גדר ההפרדה. נגיד את זה ככה. זהו, עכשיו צמחייה. אנחנו... רואים, כל צמח שאנחנו רואים כאן הוא צמח שעשה עבודה קשה כדי לשרוד פה. שרד בצורות, למשל ה-12 שנים האחרונות, וצריך באמת לתת לו, בדיוק, לתת לו מחיאות כפיים על הצלחתו להגיע עד הלום.
אתם יכולים לראות את הזוגן האדום, מין שנמצא בארץ רק בערי אילת, והוא באמת אפשר לראות מה הופך אותו לכל כך מוצלח. אז בואו נסתכל רגע על העלה שלו. זה העלה. שלושת הדברים האלה זה העלה. אוקיי? קודם כל, מה הצורה שלהם? נכון, הם שלישייה. אז אני אספר לכם שבקיץ, כשאין מים, אז שני אלה מתייבשים ונשאר רק זה. וכשיש הרבה מים בקרקע, חורף או משהו אחר, אז הוא מצמיח גם את שני אלה, ואז בבת אחת הוא מגדיל את שטח הפוטוסינתזה. הוא יכול להרשות לעצמו גם לאבד יותר מים, כי יש לו מים בקרקע. דבר שני, הצורה הכללית של כל אחד מהעלים. מה הצורה? של זה. בשרנית. בשרנית. כן. בשרנית. נכון, מה זה עוזר? הגירה. במידה מסוימת הגירה של מים, הדבר היותר חשוב זה הגירה של מים בשביל למהול את המלחים שהוא שואב מהקרקע עם מים אחרים. אוקיי? אז הוא מסוגל, כשירד הרבה גשם והקרקע לא מלוכה, שואב הרבה מים, ממלא את העלים, ואחרי זה הוא יכול לשאוב מים ולמהול אותם. אוקיי? אפשר להגיד משהו כזה. דבר נוסף, יותר נפח על פחות שטח פנים. אוקיי? וזה אומר פחות עידוי. בסדר? כי בשטח הפנים העידוי, וככל שהיחס נפח שטח פנים הוא יותר גדול, אז זה יותר טוב לצמח מדברי. דבר נוסף... מה זה? אין רחבי עלים. נכון? זה... או בוא נגיד, גם אלה שהם רחבי עלים, זה לתקופה מאוד קצרה בחורף, ואחרי זה יש להם עלי קיץ שהם הרבה הרבה יותר קטנים. צלף למשל, נכון? אוקיי, דבר נוסף, זה אתם לא יכולים לראות מכאן, הצמח הזה יכול לייבש חלקים ממנו. זה דבר גאוני. כל חלק בשורש, יש לו שורש רחב, מחובר לחלק בצמח, לא לכל הצמח. בהתחלה הכל מחובר, אבל לאט לאט עם השנים נוצרת השתעמות, נוצרים מין מחסומים כאלה בתוך השורש. למה זה טוב? לא יברחו מלחים מהצמח לאדמה. לא, הוא יכול לייבש. לא. זה מה שראינו פה. במדבר גשם הוא מאוד מאוד אקראי, אפילו שיטפון או זרימה יכולים להיות אקראיים, ויכול להיות שבערוץ הזה, לצורך העניין, הוא נמצא בצד של הערוץ, המים יגיעו רק עד לתחתית של הערוץ, ורק חלק מהשורש שלו יגיע למים. והחלק הזה של השורש יצטרך להשקוט את כל הצמח, יכול להיות שיהיה כאן התייבשות של כל הצמח. אז ככה הוא מרשה לחלק שלם מהצמח שלו, ולפעמים ל-90% מהצמח להתייבש, אבל השורש נשאר רק עם חתיכה קטנה. החתיכה הזאת של השורש שמגיעה למים נשארת רק עם חתיכה קטנה שהיא צריכה להשקוט, ועם זה הוא מצליח לשרוד את התקופות הקשות. ואחרי זה הוא יתפתח. הוא רב שנתי. כן, הוא רב שנתי. יש לו פריחה? יש לו פריחה לבנה יפה, אבל זה יהיה יותר לקראת סוף החורף. זהו. גם ראינו פריחה ורדרדה. אוקיי. פריחה סגולה. פגוניה, כמו מין כוכב כזה. קטנה, קטנה. אוקיי. קטנה. יש את הצמח הזה שקודם ראינו קודם פרחים סגולים שלו. הוא נקרא פגוניה והוא דווקא פורח בגודל כזה בערך, כמו שקוראים לזה גודל הפעם. מה זה? יש לו זרעים? הוא לא מתחלק. מה זה? לא, אין לו רביעה וגפתי. טוב, עכשיו אנחנו נכנסנו לנחל שני מרכזי. ואנחנו בעצם נעלה עם הנחל הזה עד לקניון האדום, שעל שמו הוא נקרא, אגב, נחל שני על שם הקניון האדום. והסיפור של הגילוי של המקום הזה הוא סיפור מרתק, שמשלב בתוכו שני דברים. דבר אחד זה הנוף המדברי, דבר שני זה הקושי הגדול, שאנחנו לא מרגישים אותו, כי אנחנו מטיילים במזג אוויר טוב יחסית, ביום, בחורף, זה זמן נהדר, אבל הקושי הלא פשוט של לטייל במדבר. האכזריות שיכולה להיות של הנוף הזה, של הסביבה הזאת, שבכלל לא נועדה לאדם, האדם מתמודד בכל שלב שהוא נמצא בתוכו. אז שני הדברים האלה משתלבים נורא נורא יפה בסיפור הזה. בסיפור הזה סופר לנו, ואחרי זה הודפס גם, הוקלד על ידי בחור שנקרא עזרא כהן. אני לא יודע אם שמעתם את השם, הוא היום מאוד מבוגר, אבל הוא עדיין צועד בשבילים. הבחור הזה הגיע בתור דייג לאילת, כלומר הגיע לאילת והפך להיות דייג, בתחילת שנות ה-50, אחר כך גילה את הקניון האדום, הצליח להציל את הבקתה האחרונה של אומרשרש מהריסה, אתם תבקרו שם באחד מהערבים, הקים את בית ספר שדה אילת,
ובאופן כללי עשה הרבה דברים באזור של אילת, רשומות לו הרבה זכויות. עזרא כהן. אז הוא מספר, הסיפור שהוא מספר זה על המסע שבו הם בעצם גילו את הקניון האדום. גם אותך. אנחנו לא ממש עוצרים, אבל אי אפשר לפספס את הדבר, לא להתייחס למה שאנחנו עוברים עכשיו. נחל שני פה, אנחנו עולים במעלהו, יכולים להסתכל עליו בירידה, הוא הלך ככה, ואז עשה מיניקול, ואנחנו עכשיו בקטע הזה, שהוא מתעכל חזרה דרומה, ובעצם הוא עובר כאן פעמיים, אנחנו עוברים עכשיו פעם אחת, ואחרי זה נעבור פעם שנייה, קו שבר מטורף. תראו, הלכנו על אבן חול, ופתאום בבת אחת היא התחלפה, בגיר קרטון וצור, לא משנה, זה שכבה מעורבת שעומדת ככה, תראו, עומדת ב-90 מעלות, רואים את זה. משהו כאן ממש זז בצורה רצינית. למעשה מה שזז כאן זה בעצם משהו שירד ככה. תוך כדי הירידה הוא התכמת, אוקיי? כל הגוש הזה ירד והתכמת, ולא רק התכמת, התכמת ונשבר בתוכו. כי תראו, זה עומד ב-90 מעלות, וזה פתאום עומד בכיוון ההפוך בכלל, באיזה 45 מעלות בכיוון ההפוך. כלומר, כל הגוש הזה נשבר בתוכו אפילו, בגלל עוצמת השבירה. וזה בעצם, מי שמדבר גיאולוגית אומר, זה הקצה הצפוני של הרי אילת. שבר הענק הזה שנקרא שבר תמד, שאגב מתחיל באמצע סיני, באזור תמד, ונמשך עד לערבה. שבר הזה חותך את הרי אילת, מדרום לו, אבני חול, מסלי מגמט עם כל מיני דברים, מצפון לו הכל גיר וחרסיות, הכל שכבת המשקע הימית. אז אנחנו לרגע לצורך העניין הגיאולוגי, לא הגיאוגרפי, יוצאים מהרי אילת ל-100 מטר, ועוד 100 מטר נחזור אליהם חזרה, ואתם תראו שאנחנו שוב פעם חוצים את השער הנהדר הזה במקום אחר, וחוזרים לאבן החול. וחוזרים לאבן החול, ותוך רגע קצר מגיעים לאבן החול הכי עתיקה, לאבן החול של הקניון האדום. אנחנו יכולים לעלות שניים יחד? אפשר, הנה הם עולים אחד אחר שני, רק שלא יתקבלי ביצה. איך הגיעו אוזניות? שהילדים ניסו לשלוח. לאן אני אחורה, כבר תאהבתי.
אדום כחול, חבל על הזמן. לעצמאות, תחזיקי פה, לא, בזה, בזה, לעצמאות, תשמעי את הכובע, תשמעי את הכובע, שלום, קדימה, תעמדי ישר עכשיו, הנה יד ימין, אני לא מושך, תעמדי קדימה, דינה. באמת צריך להגיד לי קדימה. אוקיי. רגע, קפיוני מברשה, הם גם כן רדיו אקטיביים. מתיסטה! תני חיוך למצלמה. שנים בערי אילת ותעברו בנופים נוספים של אבן חול, גם כן מרשימים מאוד, ותשמעו קצת על הקומה השנייה שהיא באמת יש לה סיפורים מיוחדים, צביעות מוזרות וכוחים וסיפורים על מאיפה האבן חול הזאת הגיעה בכלל. בקיצור, היא מאוד מעניינת בפני עצמה, אבל אנחנו נתרכז בסיפור, הסיפור של גילוי הקניון האדום. אפשר לשבת, כן. זה יותר קצר מקודם, אבל אפשר לשבת. אני עומד בשביל כולכם, אל דאגה. להזכירכם, תקציר הפרקים הקודמים, הם דן ועזרא, דן ועזרא עזבו אותם. אני לא זוכר, בוא נפתור לך את הכל, אני אתן לך מוביה שלי, יאללה. דן ועזרא עזבו את כולם במטרה להגיע, אחרי שהם התברברו ובני כבר מיובש לגמרי, הם מנסים להגיע לעין נטפים כדי להביא מים. שעה ארוכה קולח הזמר, אך העייפות נותנת את אותותיה. אט אט נחלשת השירה והחבר'ה נרדמים אחד אחד לכל הצלילים הנוגים, צלילים שכמותם טרם נשמעו בחללו של נקיק קסום זה. נקיק שכונה, איני זוכר באם על ידינו או על ידי עוברי אורח שחלפו כאן אחרינו, בשם הקניון האדום. אז זהו, זה הסיפור של הגילוי. ולפני שאנחנו הולכים, רק עוד מילה אחת, מה? אם אתה יכול תקציר לעשות שאלה. לא, אבל נגיד כן איזה מילה. קודם כל אני מלא בקנאה בעזרא שיצא לו לגלות מקום כזה מדהים. ובאמת אני מסכים איתו לגמרי בכל מה שהוא מביא כאן לסיפור, בשילוב הזה של היופי הדרמטי והמרשים עם הפיריות ולפעמים האכזריות של החצי הדרומי של ארצנו, של המדבר, במיוחד של הרי אילת, המדבר הקיצוני הזה. אני חושב שזה היופי של המקום הזה, זה מקום שלא נוצר בשבילנו, זה מקום שאנחנו באים, אנחנו צריכים להתמודד עם כל מה שיש פה, שחלקו קשה אבל חלקו גם יפהפה, וזה הגדולה של המדבר.